ועכשיו, אומות העולם מוגשות לכם על ידי יאקו וורנר. ארצות הברית, קנדה, מקסיקו, פנמה, האיטי, ג'מייקה, פרו, רפובליקה דומיניקנית, קובה, קריביים, אילנד ואל סלבדור, פוריקו, קולומביה, ונצואלה, הונדורס, גינאה וגם גואטמלה, בוליביה, ארגנטינה ואקוודור, אורוגוואי, קוסטה ריקה, בליזה, ניקרגואה, ברמודה, בהאמה, טובה וסן חואן, פרגוואי, אורוגוואי, גינאה, ארגנטינה, ברבדוס, ברזיל, סורילה. שוודיה ואיסלנד ופינלנד, גרמניה, כדורבן, שוויצריה ואוסטריה, צ'כוסלובקיה, איטליה וטורקיה, יוון, הולניה, רומניה, סקוטלנד, אלבניה, אירלנד ורוסיה, אומן, בולגריה, ערב, סעודית, הונגריה, קפריסין, איראן ואיראן, תימן, לבנון, ישראל, בחריין, סוריה, ירדן וכווית, לוקסמבורג, הולנד, בלגיה, ספרד, פורטוגל, אנגליה, דנמרק, צרפת, פקיסטן, בורמה, אפגניסטן, תאילנד, נפאל, בוטן, קמבודיה, מלזיה, קוריאה ואסיה, בנגלדש, סין ויוון, מונגוליה, לאוס, טיבט, אינדונזיה, איי פיליפינים, טייוואן, סרי לנקה, גינאה, סומטרה, ניו זילנד, בורנאו וגם וייטנאם, טוניסיה, מרוקו, אוגנדה, אנגולה, זימבבואה, ג'יבוטי, בוטסואנה, מוזמביק, נמיביה, סוואזילנד, גם באלג'יריה, גינאה וגם בורונדי, לסוטו, מלאווי, לטוגו, נעלם המדבר של ספרד, ניגר, ניגריה, בנין, ליבריה, מצרים, גבון וגם צ'אד, טנזניה, סומליה, קניה, אומאלי, סיירה, ליאונה, אלג'יר, דרום, נמיביה, סנגל, לוב, קמרון וגם טוגו, זהיר, אתיופיה, גינאה, ביצה, מדגסקר, רואנדה, מיורקה, תימן, הונג קונג, אבו דאבי, קטאר, יוגוסלביה, רטינה, אוריטניה, אסטנזיבליה, מונאקו, בליסטנד, של מלטה, בפלסטין, פיג'י, אוסטרליה, סודאן.